אז מהי עילת הסבירות ולמה רוצים לבטל אותה? שר המשפטים הכריז על מספר רפורמות במערכת המשפט. אחת מהן מבקשת לבטל את עילת הסבירות. מטרת עילת הסבירות היא לוודא שהשלטון לא פועל בצורה לא שוויונית או לא רציונלית. למשל, בג"ץ פסק בשנת 2007 כי החלטת שר הביטחון שלא למגן כיתות בעיר שדרות, אלא להסתפק רק בשיטת המרחבים המוגנים על אף הסכנה המיידית לתלמידים, היא החלטה בלתי סבירה ולכן הורה בג"ץ למגן את כל הכיתות. ביטול עילת הסבירות יצמצם את יכולת בית המשפט לבחון החלטות שלטוניות רבות המתקבלות מדי יום, כמו החלטות על תמיכות ציבוריות, תכנון ובנייה, העמדה לדין פלילי והחלטות על מינויים פיטורים, כמו מינוי דרעי למשל. עילת הסבירות מגנה על כולנו אם יתקבלו החלטות קיצוניות ומופרכות על ידי הממשלה, ולכן אסור לבטל אותה. זו לא רפורמה משפטית, זה ריסוק הדמוקרטיה.